ברוכים הבאים לתמונה מנצחת. האורח של היום, אבל רגע לפני שאני מציג את האורח של היום. שימו על שטק. אני על השטק. אני על השטק. מה אני על השטק? הייתי חייב להגיד. מסוכן. לא, אני מבחינתי נמשיך ככה, אחי. בואו נגרור אותם. נפיל את זה עליו, כן, הכל טוב, אחי. לא, אין בעיה, אחי. הם יודעים שכבר שווה להם לשמוע. אני שמתי לב שאנחנו כבר בפרק 5, ועוד לא אמרתי, רגע, מה בכלל המהות של הפודקאסט? בגדול, המהות של הפודקאסט זה לעזור לאנשים להכניס יותר כסף עם מה שהם אוהבים, וליצור יותר תחושת סיפוק ומשמעות בחיים. וככה לכל האורחים אני אומר את זה, זה הסיבה שהתחלתי את הפודקאסט הזה. מדהים. והתחלתי, אתה יודע, להריץ את הפודקאסט מבלי רגע להגיד מה המטרה הגדולה. אשכרה. כן, אז זה החזון, אבל עכשיו הם שמעו אותך כבר, ואני רגע רוצה להציג את עצמך, לפני ש... אז האורח של היום עזב משרה בטוחה בהייטק, בשכר של 37,000 שקל, היו לו 2 סטארט-אפים שנכשלו, היום הוא הבעלים של מועדון המתכנתים, עם למעלה מ-600 תלמידים, והוא אומר שהוא רק בתחילת הדרך. יאללה. דניאל חורי. איזה טיזרים, איזה כיף להיות פה, מאור, קודם כל. אח שלי, איזה כיף. תודה רבה על ההזמנה, תודה על ההזמנה, ואני בטוח שיכול להיות לנו פרק סופר מעניין, במלא שיעורים שבאמת בכיף, אחי, נשתף, ניתן, ומי שיקח את זה, יחסוך לעצמו הרבה זמן, הרבה כסף, דברים שלי בדרך, הלוואי ומישהו היה מגלה לי את זה בתור ילד, וכל אחד ייקח את הכלים האלה לאן שהוא ירצה. לגמרי. אני בטוח שמי שיקשיב לפרק הזה לגמרי על איזשהו שלב מבחינת המיינדסט, מבחינת ההסתכלות על עסקים, על כסף, על עצמאות, על יזמות. על כישלונות, על מה זה אומר עליי, איך אני מתקדם הלאה, מה אני לוקח מכל שלב. אני יכול להגיד לך שאני השקעתי, אחד הסטארט-אפים הראשונים, הייתי כולה ילד בן 18, משקיע על מיזם מעל שנה, שאני יושב בבית כל יום בערב, לילות לבנים, כותב קוד, ווואלה בסוף לא נכנסתי מזה שקל. אבל כל כך הרבה שיעורים שלמדתי שם, שאחר כך התחלתי את המיזם הבא ואת מועדון המתכנתים, זה החזיר את זה פי כמה וכמה, וזה בסופו של דבר מה שאנחנו באים להעביר כאן. את השיעורים האלה שהם ייקחו, ומה שנקרא, יישמו ישר על עצמם ויחסכו את כל הכאב הזה. מדהים, אחי. תדע לנו רגע איזושהי הצגה עצמית קצרה. מי אתה, מה אתה? אחרי כל הטיזרים שהבאת, זה קצת יותר לעומק. כן, ברגוע, בגדול אני סך הכל ילד שאוהב מחשבים, אוהב יזמות, אוהב כסף מגיל קטן מאוד. חשבתי איך יהיה לי הרבה ומה אני אעשה ואיך אני מגיע לזה. והעולם של המחשבים פשוט זה התחיל מגיימינג, הגיע לטיפה תחום הסייבר, והבנתי שוואלה, יש פה משהו. מתחיל לראות על יזמות, סטארט-אפים, בצבא הייתי ביחידה טכנולוגית, גם בתחום הסייבר, שירות שהיה לי ממש כמו עבודה בתכלס, לא הרגשתי שהייתי בצבא, מגיע בבוקר, עושה את מה שאתה אוהב, סביבה טובה, נכנסתי שם להשקעות, ספרים, משם גם הגעתי אחר כך בעתיד ל-S&P, ביטקוין, כאילו הכל ממש היה לי פתאום פתוח, והבנתי שוואלה, יש לי הרבה כלים שצברתי, עבדתי כבר בהייטק, היה לי משכורת בטוחה, מה שאנשים בגיל 40-50 גם, אתה יודע, בסוף להרוויח 37, אתה כולך ילד, אתה גר אצל ההורים, אנשים באיזשהו מקום כינו במצב הזה שהגעתי אליו, ואני יכול להבין למה, אבל אותי תמיד עניין היזמות. תמיד עניין אותי לקחת סיכונים והריגוש, ובגלל זה אני עושה את מה שאני עושה היום. שלעזור לבני נוער, להגשים את עצמם בפן של המחשבים, להגיע לצבא, לשירות משמעותי, לעבוד בהייטק לפני הצבא, זה אחד הדברים שעכשיו אנחנו עובדים על זה, שבני נוער כבר בגיל 18 יהיו הייטקיסטים, לא ב-37,000, אבל כן כבר ייקחו משם הרבה כלים, וזה ככה בגדול העשייה של היום. אתה מטורף, אחי, ואיזה כיף שאתה פה. איזה כיף, מדהים. איך הגעת למשכורת של 37,000? שאלה טובה. דרך אגב, חשוב להגיד, זה גם היה בלי איזה תואר או משהו מסוים, וזה לא כי אני מיוחד. בסוף בעולמות של ההייטק, מה שהם מחפשים זה חבר'ה עם ניסיון תכלס. יצא לך לשמוע על אנשים שנגיד עושים תואר, מדעי המחשב או קורסים, ווואלה בסוף לא מוצאים עבודה. מכיר את ה... לגמרי. כי בסוף בתחום של הייטק הם רוצים ניסיון, אנשים שיבואו תכלס עם רזומה, שהם יכולים לסמוך עליהם שהם יעשו את העבודה, והם מוכנים גם לשלם על זה יותר. אני בצבא הייתי ביחידה טכנולוגית, עברתי מיונים, ושם צברתי את הניסיון, עבדתי בצבא 3 שנים, לפני זה גם עבדתי בהייטק בגיל 18, כאילו 4 שנים, אתה משתחרר בגיל 23, ויש לך כבר הרבה ניסיון, אז חברות הייטק באות ורוצות אותך. היה לי המון הצעות, ופשוט בחרתי לאיפה אני רוצה ללכת, עוד לפני השחרור אתה חותם על החוזה, שמן כזה, כולך עוד גר אצל ההורים, לא מבין מי נגד מי, וזהו, פשוט השתחררתי, לקחו אותי עם הניסיון, התחלתי לעבוד, והייתי פשוט בכמה חודשים הראשונים די בשוק, כן? אתה יודע, אתה מנסה להצדיק את הסכום הזה, מה כבר עשיתי, עובד שבתות, דברים כאלה,
וזהו, התחלתי לעבוד, התחלתי אחר כך גם, אתה יודע, יש לך הרבה כסף, מה אתה עושה איתו? מתחיל להשקיע אותו. אז התחלתי להשקיע. לא יודע, לא נראה לי, אחי. למה, לא? הבן אדם הנורמלי, יש לך הרבה כסף? מה אתה עושה איתו? תשמע, בן אדם שקורא ספרים ומתפתח ולומד על החיים והכל, ברור שהוא משקיע אותו. ברור. אבל הבן אדם הנורמלי, אחי, קונה טלפון חדש, קונה בגדים. אוי ואבוי. אם מישהו עכשיו שומע את הפודקאסט הזה, והוא הולך לקנות טלפון חדש, רכב, דברים של שופוני לסביבה, אני קורא להם, זה הדבר הכי גרוע שאתם יכולים לעשות. זה לא ימלא אתכם בשום מקום, זה יהיה כיף לכמה רגעים, אבל זה פשוט ייגמר מאוד מהר. בסוף אתם נשארים גם בלי הכסף, וגם בלי הדברים שאתם באמת צריכים לחיים, שזה תכלס, כסף בשביל שיהיה לכם חופש, להיות מי שאתם ולעשות את מה שאתם רוצים. וזה בגדול תמיד הייתה המטרה שלי. לא קניתי, אני עד היום בלי רכב, בלי שום דבר, אין לי איזה שעון ב-30,000 שקל. תכף נגיע לרכב, נראה לי נושא מעניין איתך. כן. יש לי שאלה רגע, אחרי שאלתי אותך איך מגיעים למשכורת של 37, אני חושב שהשאלה מעניינת יותר, היא איך עוזבים משכורת של 37,000 שקל בחודש? זו שאלה טובה, והאמת שאף אחד לא הבין שעשיתי באמת את הצעד הזה, ואני חושב שהרבה פעמים זה פשוט, יש אנשים שהאופי שלהם, זה הריגושים והדברים החדשים והיזמות, שזה מה שאני מגיל צעיר חיפשתי ורציתי, ובאיזשהו מקום משרה שכל אחד היה חולם עליה והיה נשאר, ואני יכול באמת גם להבין למה, לא היה חסר לי שם שום דבר, הייתי ממשיך להשקיע, עוד 20 שנה מהיום, חישבתי את זה, הייתי מה שנקרא בחופש כלכלי, חושב, בדוק, אבל אותי זה לא ריגש, אני רציתי לנסות דברים חדשים, לעשות עוד הרבה דברים, ובגלל זה עזבתי משהו שהוא לא נודע, יצאתי לדרך שלא ידעתי איך יהיה שם. איך זה מסתדר עם זה שמקודם אמרת שאחד הדברים החשובים זה כסף? שאני מאמין בעצמי, ברגע שאני מאמין שיש לי כבר את היכולות, ושגם אם אני עכשיו עוזב משהו ואני מתחיל באיזשהו מקום מאפס, עסק חדש, אחרי שכבר היו לי כישרונות לפני, ברגע שאני מאמין, שאני יודע שאני אצליח, וזה פשוט כנראה עניין של זמן, אני אכשל עוד פעם ואני אמשיך, אני אכשל עוד פעם ואני אמשיך, אני אכשל עוד פעם ואני אמשיך, אבל בסוף אני אגיע למה שאני רוצה, אז אתה יכול לעזוב כל דבר ולעשות כל צעד, ובסוף אני מאמין שאני אגיע לאן שאני ארצה. מאיפה אתה חושב שזאת אמונה מטורפת? אני לא חושב שלכולם יש אותה. זה ליחידים, לאלה שסופר מצליחים, שמגיעים רחוק. מאיפה האמונה החזקה הזאת? אני רואה שזה כל כך יושב עליך חזק. כן, זה תהליך של שנים. זה תהליך של שנים, בין אם זה מתחיל אפילו בטיפ קטן של, פעם לא היה לי את זה. והייתי פשוט מקריא לעצמי כל בוקר, הייתי קורא לזה משפטי בוקר של 5 דקות, של מי אני, מה אני רוצה, מה אני הולך להשיג. אפרמציות, לגמרי, לא ידעתי אפילו מה זה אומר, הייתי בחייל, בדרך לבסיס, באוטובוס, כל משפטים שאני רוצה לשמוע. ולאט לאט זה התחיל לבנות, מה שנקרא, התחלתי לבנות את זה ברמה אמיתית, שאני רואה שאני מצליח משהו קטן, בין אם זה אפילו במכון, מצליח לעבור רעיונות, מצליח להתקבל לעבודה, מצליח להתעסק בהשקעות, ולאט לאט אתה בונה את זה עד שאתה אומר, וואלה, מה שאני ארצה אני אצליח, זה רק עניין של זמן, אני לא מוותר בחיים, ואני יודע שאני אגיע להכל. גם לכסף, בין אם זה בהייטק, או ביזמות, או בדרך כזו או אחרת, וגם אם היום אתה סוגר את מועדון המתכנתים, סוגר את כל מה שאני עושה, אני יודע שאני אתחיל מחדש ואני אצליח, ובגלל זה גם אין לי תלות בשום דבר. זו תחושה, זה חופש, אבל לא חופש כלכלי, זה חופש... חופש אמיתי. זה חופש אמיתי, באמת, לעשות מה שאתה רוצה, ולהיות רגוע, שהכל בסדר, כי בסוף יש לך אותך. ובגלל זה גם הרבה תמיד אנשים אומרים על להשקיע קודם בעצמך ודברים כאלה, ואני סופר מסכים ומתחבר לזה, כי בסוף זה הכלי הכי חשוב. מדהים, אחי. דיברנו על אפרמציות, שזה משהו שמאוד עזר לך. להקריא 5 דקות, דברים שאתה רוצה להכניס לתוך בעצם מה שאתה חושב, מה שאתה מאמין בו. ממש. אני חושב שזה איזושהי משימה שיכולה, כאילו מגניב, זה מה שיוצר את התוצאות, אבל לאנשים מסוימים זה יכול להיות איזשהו קדר. מה עכשיו להתחיל לקרוא כל בוקר? אני בכלל לא מאמין בזה, כאילו זה יוצר איזשהו ריחוק. כן. מאיפה הדחף לעשות את זה? מאיפה הדחף, שמע, בסוף... להשקיע בזה. כן, בסוף זה הכל מתחבר לתמונה הגדולה. לתמונה המנצחת. לתמונה המנצחת של בסוף מה אתה רוצה, הרבה קוראים לזה למה, למה שלך. שאני ידעתי מגיל צעיר שוואלה, אני חייב להיות עשיר בשביל שיהיה לי חופש לי ולמשפחה שלי. שאני אוכל לקום בבוקר ולהיות עם הילדים ולעשות מה שאני רוצה, ובסוף אני אבין שה5 דקות האלה, זה משהו שחשוב מאוד בשביל שאני אוכל בעתיד להיות הבן אדם שאני רוצה. ואם מישהו מרגיש לו שזה, אתה יודע, עכשיו קדר ואין לי כוח לזה ודברים כאלה, יכול להיות שזה באמת לא מספיק חשוב לו הדברים שהוא רוצה להשיג. כי זה בסוף עוד שלב בדרך, אתה מבין? זה בעיקר.
שאתה יודע ואתה מזכיר לעצמך, גם חלק מהאפרמציות זה להזכיר מה אני רוצה להשיג. וברגע שאני מזכיר את זה כל יום, אז זה נותן לי מחדש את הדרייב הזה. לחזור הביתה עייף ב-6 בערב, דרך אגב, כל המיזמים שאני מאמין שאנשים צריכים להתחיל, זה תמיד במקביל למשהו אחר שהם עושים. עם כמה שאני באיזשהו מקום, הרבה פעמים אולין על משהו, אני תמיד רוצה לקבל טיפה ודאות לפני שאני הולך. גם כשעזבתי את העבודה, לא עזבתי מאפס, וטוב, יאללה, אני עכשיו מתחיל סרטון ראשון למועדון המתכנתים. התחלתי תמיד במקביל, תמיד בערבים, מ-6 עד, לא יודע, תעבוד עד 12, יש לך את הזמן לעשות את הדברים שאתה רוצה. לעשות את הדברים שיקדמו את העתיד שלך באמת. ושם התחלתי טיפה, שמתי לעצמי יד, עד שאני לא מכניס 15,000 ממועדון המתכנתים, אני לא עוזב את העבודה. יעד ריאלי, הרצתי על זה במקביל, ואז כבר יש לך גם טיפה יותר ודאות ללעזוב את העבודה. כמובן שזה לא משכורת של 37 וזה לא יציב, אבל כבר אני יודע שיש משהו. אז זה בעיקר משם. מאיפה מביאים את האנרגיה? לסיים משמרת ארוכה בעבודה, ואז להמשיך לעבוד מ-6 עד 12? מהחלום. נטו מהחלום. ויש הרבה אנשים גם שאין להם את האנרגיה הזאת, וזה בסדר, כי כנראה שבאמת אין להם גם חלום לכיוון כזה. כנראה שמספיק להם מה שהם עושים, או שהם לא מספיק רוצים לשנות את זה. הרבה פעמים אנשים זה או חלום מאוד גדול שנובע מאיזשהו חסך, שנגיד אני יודע להגיד עליי, שסתם דוגמה ראיתי את אבא שלי עובד הרבה, ולא יצא לראות אותו הרבה בבית בתור ילד במהלך השבוע, ואני יודע שאצלי אני רוצה שזה יהיה אחרת. שזה משהו שהוא מאוד חזק, ילדים, משפחה, דברים כאלה. אבל מי שאין לו את זה והכל טוב, והוא לא מרגיש שיש לו איזה משהו שהוא לחוץ, אז גם נגיד סתם דוגמה לעבוד בהייטק, או לעבוד בכל תחום שהוא, לא יודע, נדל"ן, השקעות, לא משנה מה, לסיים ב6, לעשות את המשכורת שלך, לחיות חיים טובים, זה גם אחלה של מסלול. פשוט זה כל אחד ומה השאיפות שלו ומה הוא רוצה, אתה מבין? באחד הספרים שקראתי, קלאסי, הנזיר שמכר את הפרארי, הוא מדבר על הקטע הזה של אנרגיה ועייפות וחלומות, ומה שהוא אומר שם, שכאילו כשאתה עייף, אז כאילו הגוף מאותת לך לישון כדי לחלום יותר. מי שחולם רחוק, יש לו את האנרגיה, יש לו את הדחף, זה בדיוק מה שאמרת. כאילו, ומי שדווקא אין לו את זה, בדיוק. אז הוא תשוש וגמור, יעני, לך לישון, תחלום גדול, כן, קום עם אנרגיה. תחזור אחורה, מה שנקרא. כן, תתאפס, תחזור, תראה, מה שנקרא, תחיה את החלום שלך, ומשם הגיעה האנרגיה. טורף. כן, אם הייתי מחזיר אותך רגע, גיל 21, 2, 3, אמרת מיזמים, אמרת עבודה שהיית שכיר, 37,000, תספר לי איזשהו רגע קשה שחווית שם, שאתה חושב שבנה אותך היום. תשמע, הרגע הכי קשה שהיה לי, זה שעבדתי על סטארט-אפ שקראו לו תבילי, זה בעצם היה כמו פלטפורמה לצרכנות בגישה הפוכה. נגיד אתה רוצה עכשיו ספה במידה מסוימת, במחיר מסוים, בגודל מסוים, אז אתה במקום לחפש באינטרנט, אתה מפרסם מה אתה רוצה ומקבל הצעות. גוגל הפוך כזה, אוקיי? אפשר גם עם תמונה, היה שם בינה מלאכותית, כאילו דברים מגניבים. לפני כמה שנים אנחנו מדברים? זה היה ב-2021. זאת אומרת, כבר לפני 3-4 שנים? כן. שילבת בינה מלאכותית בתוך המיזם שלך. נכון, הייתי... עוד לפני שזה מדובר בכלל. זה לא היה עם ChatGPT וכל הדברים האלה לגמרי. אבל בסוף שיש לך את הכלים של טכנולוגיה, והייתי בצבא, וזה היה מיזם שעשיתי עם חבר לצוות. זה לא היה עולם גדול או מסובך או חדש לנו, אתה מבין? ועבדתי על זה שנה ומשהו. היינו גם בתוכנית, יזמות, דברים כאלה. זה היה החלום הכי גדול, כאילו, אז באותה תקופה. אני רגע עוצר אותך, סליחה. יאללה. אמרת, הייתי אז בתוך איזשהו, חלק מאיזשהו משהו גדול וזה. צעירים, בני 21, 2, 3, שרגע השתחררו. איזה תוכנית היית ממליץ להם להצטרף? איך הם היו יכולים לקחת את עצמם, אתה יודע, לשלב הבא, מעבר ללמוד, לקרוא ספרים, לחפש בעצמם? איזה הכוונה היית נותן להם? מישהו שעכשיו השתחרר מהצבא, ואתה מדבר על התחום של מחשבים, או בכללי כאילו... בכללי, מה היית ממליץ לו להתחיל ללמוד? במה להשקיע את הזמן שלו? כן, אז... לבנות את עצמו כבן אדם. אז האמת שאחד הדברים שאני למדתי רק מתי שפתחתי את העסק במועדון המתכנתים, זה התחום של מחירות. הרבה כבר אומרים את זה, אבל בתכלס באמת הכל זה יכולת בין אישית שלך מול אנשים, גם סטארט-אפ זה למכור אנשים את החלום שלך, הייתי הולך או לזה, או שהייתי נכנס יותר לעולמות של אינטרנט ויזמות, מה זה אומר? סתם דוגמה, לקחת עכשיו כיוון אפילו של דרופשיפינג, להתחיל לנסות. לקחת כיוון, היה לי אז תקופה, רציתי לקנות את הנעלי נייק האלה שאנשים קונים, ומנסים למכור, להתחיל לקחת מלא כיוונים של יזמות, ולראות מה מעניין אותך.
אפשר, סתם דוגמה, היום כבר לפתח סטארט-אפים ומיזמים, זה נקרא מוצרים טכנולוגיים, סאסים, גם בלי לדעת קוד. אפשר לקרוא על גישה שנקראת, זורק טיזר, מי שרוצה שיקרא, Lean Startup, של איך אתה לוקח רעיון והופך אותו למיזם במינימום זמן ועלות. יש כאילו מלא כיוונים, אני הייתי הולך יותר לעולם של האינטרנט, רשימה של מיזמים, דרך אגב גם מועדון המתכנתים ודברים כאלו, אתה בסוף יכול לעשות את זה לקחת כל יום חצי שעה, לעשות רשימה של רעיונות שעולות לי, לא לשפוט את עצמי על שום דבר, ולהתחיל לבדוק את זה. לנסות להיכשל, ובסוף מי שעושה זה, אני מבטיח לך חצי שנה, אין מצב בחיים שלא יהיה לו כיוון, והוא לא ידע מה הוא רוצה לעשות, והוא לא יתחיל להכניס כסף ברמה כזו או אחרת. אם אני מפשט את מה שאתה אומר, כל מה שצריך זה רצון, ואתה כבר תמצא מה לעשות. רצון והתמדה, לכל דבר בחיים. לא צריך להיות גאון, אני לא חושב שאני איזה גאון או חכם, אני אפילו חושב שאני רגיל לגמרי, פשוט אני נחוש תמיד, ואני יודע שאני אתמיד בכל דבר שאני עושה, ומשם בא הביטחון וההצלחות. מדהים, אחי. ואם אנחנו עכשיו רגע חוזרים לשיחה שתנו מקודם, לרגע הקשה במיזם תביא לי, מה היה שם? שפשוט עבדנו על המוצר שנה ומשהו, פיתחנו אותו הרבה בלי לקבל איזשהו חיכוך ופידבק מלקוחות, הצגנו את זה לאנשים וגילינו שבסוף, בתכלס, אנשים לא באמת יודעים מה הם רוצים, לפני שהם מחפשים באינטרנט. אתה צריך כאילו את החיפוש לחפש ספה, לראות מה יש, ואז לאט לאט אתה מבין מה אתה צריך. וזה בעצם הורס את כל הרעיון של המיזם. ורק אחרי שנה, זה טעות של יזמים מתחילים, שפיתחנו מוצר ענק ובינה מלאכותית והכל, הגענו למצב שיש חיכוך מול בסוף הלקוח, והבנו שאף אחד לא צריך את זה. ושהחלום וההשקעה באמת אלפים של שעות, אני אפילו לא יודע איך לקמן את זה לכסף, כאילו אם הייתי עכשיו עובד על זה באפליקציה שמפתח למישהו, זה מאות אלפי שקלים, פשוט הלך לפח, וזה היה רגע של כאילו בסה ממש, אבל חודשיים אחר כך היה לי מיזם אחר. שבסוף לקחתי את השיעורים, הבנתי מה עשיתי לא בסדר, ויצאתי הלאה. איך אחרי 1,000 שעות, מאות אלפי שקלים, שכביכול שרפת חודשיים אחרי, אתה כבר במקום אחר? גם בשביל התחושה שיש לך כבר עלות שקועה כזה, אתה יודע מה אני מתכוון? ברור. שכאילו כבר... תספר לנו רגע מה זה עלות שקועה. שכבר השקעתי באיזשהו משהו, וכבר ישבתי על המיזם הרבה שעות, וגם הצגתי את זה לאנשים, כאילו, הנה, אני עובד על זה, וזה יצליח, וחלום גדול, וכבר הייתי בפנים. ושמשהו לא עבד, אוקיי, אז אני לא רוצה שזה יהיה כאילו, זה היה סתם, ואז אני חזרתי לרגיל ולא עשיתי שום דבר, אלא חיפשתי, אוקיי, זה לא היה סתם, למדתי מזה, ועכשיו אני אצליח פה, בדבר הבא. מטורף. כי אחרת זה באמת היה בזבוז, בתכלס. אתה אומר, אם אני רגע מסתכל על השנים הראשונות שלך כיזם, שהתחלת, שם הייתה הנקודה הכי קשה שחווית. ממש. כן, הכישלון הראשון, אבל זה בסוף הפך לשיעור. זה הפך לשיעור, זה נתן לי ביטחון, אתה מבין שוואלה, גם אם תיכשל, לא קרה שום דבר, לפני זה לא נכשלתי באיזה משהו, ולא כזה גדול, ואתה מבין שזה הכל שיעורים, וכל עוד אני ממשיך, ממיזם למיזם, גם השני נכשל, כן, שלא תחשוב, גם השני נכשל, זה היה בעולם הדייטינג, וסבבה, גם הוא נכשל, למדתי עוד שיעורים, המשכתי הלאה, ובסוף הסטטוס שלי בוואטסאפ מאיזה 2021, זה לא נכשלתי, זה משפט זה ציטוט של מישהו, אני לא זוכר של מי, לא נכשלתי, פשוט מצאתי 1,000 דרכים שזה לא עובד. וזה משהו שאני מאוד מאמין בו, ובגלל זה גם שמתי את זה, כי בסוף זה הכל שיעורים, וכמה שעכשיו מישהו צעיר בין 21, כמה שהוא ייכשל יותר, כמה שהוא ייקח יותר כיוונים חדשים, ולא יצליח בהם, הוא ידע במה הוא טוב, הוא ידע מה לא לעשות, ומתי שיבוא הדבר הנכון, הוא יהיה מוכן לתפוס אותו. אם אני מחזיר אותך לגיל 21-2, עם כל הידע שיש לך היום, עם כל הניסיון שיש לך היום, אין לך את העסק שיש לך היום. כן. אבל אתה כאילו סוג שמתחיל מההתחלה, פשוט עם כל הידע והניסיון שצברת. מטורף. מה אתה עושה? וואי, מטורף. תשמע, קודם כל, אם הייתי על המיזמים ההם, הייתי נכשל שם הרבה יותר מהר. הייתי מההתחלה על הלקוח, מבין מה עובד, מה לא עובד, ממשיך הלאה. ותשמע, באיזשהו מקום אני מבסוט מהמקום שהגעתי אליו, מה זה הגעתי? אני רק בן 25, כן? יש לי עוד הרבה לעבור, אבל אני מבסוט מהסטטוס שלנו היום, ומועדון המתכנתים, ובסוף אני מאמין שגם הכל מדויק, אבל אם עכשיו הייתי חוזר לגיל 21-22, הייתי רץ על עוד סטארט-אפים, בעיקר בעולמות הסאס, שאני יכול לפתח טכנולוגיה,
תגיע להרבה אנשים, בשונה מפלטפורמה, שזה מה שעשיתי אז, שאתה צריך לבוא מאור לפרסם ספק צריך לבוא לתת לך הצעה, יותר קשה להתחיל שם, מאשר לפתח תוכנה, נותנת שירות כמו ספוטיפיי, דברים כאלה, והייתי רץ מפתח דברים כאלה, ככה או ככה, אבל עם שני הכיוונים אפשר להצליח, ואני מבסוט מהדרך שעברתי, ויכול להיות גם שאני אגיע לזה בעתיד. מעניין ממש, אחי. תספר לנו רגע יותר לעומק, רגע, מה ההבדל באמת בין סאס לבין פלטפורמה? אני חושב שהיום יש דיבור מאוד חזק על סאס. נכון. אז רגע, ואתה אומר בעצם שפלטפורמה זה דווקא פחות אידיאלי, סאס, אם אני מבין נכון, רגע, אני אפשט את זה ותסביר לעומק. כן. סאס זה הצרכן, המשתמש מול עצמו, כשלעצמו מול התוכנה, וזהו. פלטפורמה אתה צריך את שני הצדדים כאילו. בדיוק. אז שתי המיזמים שהיו לי במקביל לצבא וקצת אחרי הצבא, היו פלטפורמות. זה אומר שהשירות עצמו הוא תקשורת בין אנשים, והפלטפורמה רק צריכה לחבר. לדוגמה קלאסי, פייסבוק, אינסטגרם, אם יהיה בן אדם אחד שם, אין אפליקציה. אף אחד לא יכניס, אף אחד לא ישלם כסף, אף אחד לא יהיה שם. ובגלל שבפלטפורמות אתה צריך להביא הרבה אנשים ביחד, לדוגמה קונה ומוכר, לדוגמה אפליקציה דייטינג שהייתה לי השנייה, אני צריך להביא גבר ואישה, שיתחברו ביחד ויהיו הרבה בו זמנית. ובגלל שאני צריך להביא אותם בו זמנית, הרבה יותר קשה לי מבחינת שיווק, להצמיח את זה בהתחלה. שאם עכשיו כל פעם מישהו ייכנס ויהיו רק 10 אנשים, הם יצאו. לעומת סאס, שגם אם יש בן אדם אחד, התוכנה עובדת, נותנת לו את השירות, והוא יצא מבסוט. ובגלל זה עכשיו שמתחילים פלטפורמה, וזה מה שאני לא ידעתי, אתה צריך בעיקר להיות מומחה שיווק, ובעיקר גם לשים הרבה כסף על שיווק, מה שלא היה לי אז. וזה נגיד אחד הדברים שאם אני חוזר לגיל 21-22, הייתי שומר להמשך, שכבר אני מבין שיווק, וכבר יש לי תקציבים, לעשות את זה כי אני צריך להביא הרבה אנשים. זה בעיקר ההבדלים. בגלל זה קצת קשה להתחיל עם פלטפורמות בהתחלה. אז למי שמתחיל היום בעולם היזמות הטכנולוגית, הסאסים וכאלה, היית אומר לו לגמרי ללכת לסאס, למשתמש, תוכנה ולא פלטפורמות. בדיוק, לגמרי. משהו שיכול לתת שירות לבן אדם אחד, ופשוט לצמוח ולגדול, ועדיף כמובן שתדע קוד. אני יודע שיש עכשיו הרבה שאומרים בלי לתכנת ודברים כאלה. תשמע, בסוף יש גבול למה שאתה יכול לעשות בלי לכתוב תוכנה. והעולם הזה זה עולם של טכנולוגיה, לא משנה ChatGPT, לא ChatGPT, אתה חייב לדעת את הכלים האלה אם אתה רוצה שיהיה לך מיזם טכנולוגי, אתה לא יכול לסמוך על פלטפורמה שתהיה תלוי בה. אז הייתי הולך ללמוד קוד מהאינטרנט, מיוטיוב, לא משנה מה, ואז מנסה לפתח איזשהו מיזם, אפליקציה, תוכנה, סאס, ומשם להתגלגל. בוא נדבר על העסק שלך. יאללה, מה זה מועדון לתכנתים? יפה. מה זה? יפה, אז... רגע לפני רגע, מאיפה הגיע הרעיון, אני חושב, רעיון מדהים. וואי, האמת שזה רעיון שישב לי הרבה זמן, שאני אז הייתי בצבא, ביחידה טכנולוגית בתחום הסייבר, ולקראת השחרור נותנים לך גם לראיין מועמדים ליחידה שלך. זאת אומרת שבא תיכוניסט, יושב מולך, ואתה צריך להחליט אם הוא מתאים לדעתך, או לא מתאים לדעתך ליחידה. אתה נותן עליו בסוף איזשהו דירוג. ושם פשוט נפל לי האסימון, איזה פער גדול יש בין הרמה של בית ספר, לבין מה שאנחנו בתור מראיינים היינו מחפשים בצבא. תחשוב שעכשיו אתה יושב מולי ואומר לי, תקשיב דניאל, יש לי מוטיבציה וזה החלום שלי. מגניב, נכון? לגמרי. מרגש, פעם ראשונה שאני שומע את זה, וואלה מרגש. אבל אחריך מגיע עוד תלמיד שאומר אותו דבר, ואחריו עוד תלמיד שאומר אותו דבר, ואז אני שומע 1,000 תלמידים שאומרים, כולם אומרים שיש להם מוטיבציה וזה החלום שלהם, אבל שאתה בסוף שואל אותם בתכלס, אוקיי, תגידו, מה עשיתם עם זה? שאנחנו בתור מראיינים רוצים לשמוע חבר'ה שלא רק יש להם מוטיבציה, אלא הם תכלס עשו פרויקטים, צברו ניסיון, ישבו על זה הרבה בבית מעבר, זה מה שחיפשנו. והתלמידים לא ידעו את זה, ובעצם היה הרבה פער שאני באמת מאמין לו שהוא רוצה, אבל הוא לא יודע באמת מה לעשות, ומה מחפשים, ואיך לעשות דברים ברמה גבוהה, וזה פשוט, היינו מדברים על זה אז בצוות של כאילו, וואלה, חבר'ה טובים, לא יודעים מה לעשות, לא יודעים מה אנחנו מחפשים, ומתפספסים, באמת כאילו, קשה לעבור את המיונים האלה. השתחררתי להייטק, והבנתי שוואלה, בהתחלה, משפחה, חברים, שידעו שהייתי מראיין, התחילו לשאול אותי, מה צריך לעשות, איך להתכונן, מה להגיד ברעיון, מה לעשות לפני הרעיון, ווואלה, ראיתי שזה עבד. עושה 1, 2, 3, נהניתי מזה הרבה יותר משמעותי עבורי, כי אני יודע כמה זה שינה לי את החיים, שהשתחררתי לכזאת משכורת והכל פתוח, ולא קרע מחיה ולא נעליים, והבנתי שאני יכול באמת לעזור לחבר'ה טובים, עם מוטיבציה, שאוהבים מחשבים, להגיע לתפקידים ביחידה טכנולוגית, ואותי זה הרגש הרבה יותר,
וזה מה שמודל המתכנתים עושים, ממש כמו כושר קרבי למי שרוצה סיירות, אנחנו לוקחים תלמידים טובים שלומדים מחשבים, משקיעים בלימודים, ועוזרים להם להתקבל ליחידה טכנולוגית. מדהים, אחי. ממש, וזה אני חושב שזה שליחות, וזה משהו שלפני שאתה עשית את זה, לא היה, תקן אותי אם אני טועה. אז בוא נגיד, זה לא היה פופולרי כמו שזה היום, אני הראשון שעשה לזה סרטונים עם בן אדם ודברים כאלה, כן, היו חברות, אבל זה לא היה כל כך מוכר כמו שזה נהיה היום. זה בסוף תחשוב שזה הכי הגיוני שזה יהיה, ואני בטוח שעוד 5 שנים זה כבר יהיה סטנדרט כמו פסיכומטרי. כמו שהיום אתה רוצה ללכת לרפואה, אתה יודע שאתה צריך פסיכומטרי, סתם דוגמה 700, אתה תעשה קורס הכנה, אותו דבר יהיה למיונים הטכנולוגיים, פשוט זה תחום שהוא לא היה כל כך נפוץ וכל כך פופולרי, בגלל שהעלות כניסה של לעזור לבני נוער להתקבל ליחידה טכנולוגית, זה אומר שאתה צריך להיות ביחידה טכנולוגית, לעבוד בהייטק, אבל אז כבר יש לך מלא כסף, ואתה לא, למה שתעשה את זה? יש לך 37,000. אז למה אתה צריך עכשיו לפתוח משהו חדש, ובגלל זה באמת כנראה זה לא היה מספיק פופולרי, אבל היום זה כבר יותר צובר תאוצה, ואחריי גם נכנסו עוד, וזה בסדר, כי זה מראה שזה עובד, וזה מראה שיש צורך לגמרי. איך שיווקת את זה בתחילת הדרך? איך גרמת ליותר אנשים להכיר את זה? וואי, אז האמת שבהתחלה, ידעתי מה המטרה הגדולה, שזה לעזור לבני נוער, לא ידעתי אם זה הולך להיות לילדים, כאילו 13-14, או לחבר'ה לפני הצבא. ובגלל שכבר נכשלתי במיזמים, אמרתי, אוקיי, אני לא מפתח קורס עכשיו, אני לא עושה, לא מצלם סרטון, לא בונה שום דבר, אני רוצה לראות מה הקהל צריך, זה חלק מהשיעורים שלקחתי מהסטארט-אפים. אז פשוט לקחתי סרטון שלי, שורף תעודה, ואמרתי שהתעודה הזאת, זה לא מה שעזר לי להגיע ליחידה טכנולוגית ולעבודה בהייטק, ומה שאתם צריכים לעשות זה לצבור ניסיון וככה וככה וככה. ורציתי לראות, העליתי את זה, לא היה לי שום מוצר, לא שום דבר, רציתי לראות מי מגיע אליי, את מי זה מעניין, יכול להיות שזה לא מעניין אף אחד, נכון? ואז אמרתי, אוקיי, בונים אליי יותר חבר'ה לפני הצבא, ומשם לאט לאט חידדתי את זה ובניתי את התוכנית, ותכלס התחלתי מסרטון. שככה במקרה הכי גרוע, נכון, דיברנו על להיכשל מהר, מה הייתי מפסיד במקרה הכי גרוע? כלום. סרטון שעשיתי. בזמן של 5 דקות. ממש. וזה בזכות המיזמים, אז שדיברנו על גיל שפיתחתי שנה ומשהו, מוצר שלא מעניין אף אחד, זה נטו בזכות זה. כי אחרת הייתי הולך לצלם את כל התוכנית, ומכין הכל, ועובד חצי שנה, ובסוף אולי הייתי טועה, אולי הייתי מכין הכל לגיל 13-14, ובכלל היו רוצים חבר'ה לפני הצבא. מדהים, אחי. אתה חושב שהצעד הנכון לפני שפותחים עסק זה להתחיל לעשות את זה, להתחיל את השיווק קודם כל? ממש, ויש לי גם כמה דוגמאות להביא לך איך עושים את זה, בלי לפתח שום דבר, כל העסק, כל סטארט-אפ, כל אפליקציה, בלי לפתח כלום, אתה כבר יכול לראות אם יש באמת צורך ויש בסיס. תן לנו בראש. עכשיו, חשוב להגיד, זה משהו שאני למדתי ממתודולוגיה שנקראת Lean Startup, וכל מי שפותח מיזם סטארט-אפ, זה כאילו האלף בית. כמו שכל בעולם העסקים, מה כולם קוראים? ספר ראשון? אבא של רבני. יפה מאוד. אז בעולם הסטארט-אפים כולם חייבים לקרוא קודם כל The Lean Startup. שהוא אומר דבר כזה, יש לך עכשיו רעיון, אתה קודם כל צריך לבדוק כמה הנחות מסוימות שיכול להיות שהן לא נכונות. נגיד לדוגמה, יכול להיות שבני נוער לא רוצים להתקבל ליחידה טכנולוגית. יכול להיות שבני נוער לא צריכים עזרה להתקבל ליחידה טכנולוגית. יכול להיות שבני נוער לא מודעים לזה שבכלל יש להם בעיה להתקבל ליחידה טכנולוגית. ואז אני בא ואומר להם, בואו אני אעזור לכם, אבל אף אחד בכלל לא יודע שיש בעיה. אז מה שיכולתי לעשות פה זה לעשות סרטון, לראות אם אנשים צריכים עזרה, לדבר על הבעיה, לראות אם אנשים עונים. סתם דוגמה, אם יש לי אפליקציה מסוימת, טינדר לכלבים, אני אוהב להדגים את זה עליה. במקום לפתח ישר את האפליקציה, אני יכול לעשות עמוד נחיתה, ממש כאילו מתמונות של האפליקציה של מעצבת, כאילו היא כבר קיימת, לפרסם אותו, לשים עליו 1,000 שקל ממומן, ולראות כמה אנשים באמת לוחצים להוריד את האפליקציה. כבר אני יודע שיש התעניינות, שהמוצר מעניין, ושאם עכשיו הייתה לי באמת אפליקציה, היה לי לקוחות. אבל מה היה קורה אם הייתי עכשיו מפתח את כל האפליקציה, בסוף עושה את העמוד, ואף אחד לא מגיע. בסה, נכון? ממש. או טינדר לכלבים, עוד דוגמה על זה. אני יכול עכשיו במקום, מה זה בסוף אומר? זה פלטפורמה לחבר בין שני בעלים של כלבים שהם ייפגשו ביחד. הייתי יכול לעשות קבוצת פייסבוק, כלב, היכרות בין כלבים, לפרסם אותה, לראות בכלל אם אנשים מעניין אותם, להפגיש בין כלבים, אם הם מוכנים להגיע למקום מסוים, אם הם מוכנים לפגוש אדם זר. כמה זה חשוב להם. ממש, וזה ממש הרבה הנחות, שבתכלס אתה יכול לבדוק בלי אפליקציה, בלי שורת קוד, בחינם כמעט. בדיוק.
קבוצת פייסבוק, עמוד נחיתה אני מאוד אוהב, ואפשר לשים גם שם בדרך כלל, איך יודעים מה אנשים באמת חשוב להם? נטו מה שהם מוכנים לשלם עליו כסף. יש הרבה בעיות בחיים שלי ושלך, שהן כנראה מפריעות לנו ברמה כזו או אחרת, אבל לא היית עכשיו שם כסף בשביל לפתור אותם. אז איפה שתמיד אפשר לגרום לאנשים גם לשים כסף, ואז אפילו להחזיר להם, או אפילו שהם יתכוונו לשים כסף, כפתור לשלם עכשיו, או לעשות מנוי עכשיו, שילחץ על הכפתור שתהיה שגיאה, לא אכפת לי. אבל באמת לראות שנייה הרצינות של לשים כסף, זה הבדיקה הכי טובה שאפשר לעשות. שמעתי פודקאסט אחר של איזה יועץ עסקי, שאומר לפני שאני מוציא קורס דיגיטלי, אני קודם כל משווק אותו. מדהים. הוא רוצה לראות כמה לידים מגיעים, אם מגיעים לידים בכלל, ואז הוא אומר, והוא מסביר בדיוק את מה שאתה הסברת כרגע, ואז הוא אומר, בן אדם שקנה קורס, אז אתה שולח לו דעה, היי מה קורה, זה הייתה השקה מוקדמת לקורס, תרצה שנחזיר לך את הכסף, או שתרצה כבר להמתין לאחרי שנצלם את הקורס. מדהים. לגמרי, אני חושב שזה רלוונטי גם בתחום הסטארט-אפים, וגם בתחום העסקים והשירות, כל דבר. אותו הדבר. כל דבר. אני חושב בעיה נפוצה שאנשים אולי שמפתחים את השירות שלהם, את המוצר שלהם, חושבים על מה אני יכול לתת. בדיוק. כמה אני יכול לתת. אני טוב לצלם סרטונים ולעשות גרפיקות ותמונות וזה, אז אני אתן את הכל. ובמה אתה גם הכי טוב? בלעשות את זה ולא בשיווק ולמכור את זה. לגמרי, ומה שאתה אוהב לעשות, אתה כנראה גם טוב בזה, וזה מה שאתה גם חושב שהלקוח רוצה, שתיתן את כל מה שאתה טוב בו. בדיוק. מה שנקרא, אתה כאילו מפתח מנעול, במקום רגע לראות איזה מנעולים יש. ממש. ולהתאים איזשהו מפתח שפותח את כל המנעולים. אתה מתאים את השירות שלך, את המוצר שלך, בבעיות הקיימות. מדהים. במקום לפתח מפתח מדהים, צבעוני, עם זהב ויהלומים, אבל אף מנעול בשטח לא צריך אף אחד לא צריך אותו, ממש. וזה החטא הכי גדול של יזמים, מתכנתים, סטארט-אפיסטים. נותני שירותים גם, אחי. ממש. כל אחד. האידיאל, בן אדם באופן טבעי אומר, אני אתן את הכל, אני אתן את מה שאני טוב בו, את מה שאני אוהב. אתה מתאהב ברעיון, אבל בסוף, אם אף אחד לא רוצה את זה, ואף אחד לא משלם על זה, אז למה אתה עושה את כל זה? לגמרי. אני חושב שהקו המנחה צריך להיות, אני לא בא לתת שירות, לא בא לתת מוצר, לא בא לעבוד, אני בא לפתור בעיות. מדהים. כשזה יהיה הפוקוס בראש שלנו, זה הסוויץ'. הבן אדם יצליח הרבה יותר, כיזם, כבעל עסק, יהיו לו הרבה יותר לקוחות, הלקוחות יחוו תוצאות יותר טובות. אני חושב שמהמתודולוגיה של The Lean Startup, דיברת על השלב הראשון מתוך 3. נכון. נכון? יפה. השלב השני זה רגע לבדוק. נכון. לבדוק, נתת שירות, נתת מוצר מסוים, בוא נקבל פידבק. ממש. מה הם אומרים, מה הם חושבים, האם זה באמת פתר להם את הבעיה, האם אפשר לפתור את הבעיה בפחות זמן, האם אפשר לפתור עוד יותר את הבעיה. מדהים. אחרי שקיבלנו פידבק, אנחנו רוצים בעצם לתקן את המוצר עצמו, ואז זה בעצם לופ שרק שהמוצר הופך להיות יותר טוב ויותר טוב ויותר טוב, ואני מדבר כאן לא רק על מוצרים, זה על הכל, בדיוק, על הקורסים של מה חסר ומה להוסיף, ובליווי שאתה עכשיו מציע כבעל עסק, אתה לא יודע באמת מה הלקוח חייב וצריך, ומה יותר חשוב ומה פחות חשוב. נטו מלקוח, ובסוף הגישה הכי גדולה, זה להתמקד בבעיה כמו שאמרת, ולהניח שאני לא יודע שום דבר, והלקוח תמיד זה שיביא לי את התשובות ואת הפתרונות. זה הכיוון הכי טוב. לגמרי, אחי. כמה אנשים אתם היום בצוות? אנחנו היום 7 מרצים, ויש יוצא לימודים, אנשי מחירות, ובונה תכנים. משוגע. כן. מההיכרות שלי איתך, אני יודע שאת כל התפעול וזה, אתה כבר כמעט ולא לוקח שם חלק. תקן אותי אם אני טועה. אז אני כן בתקשורת מסוימת עם התלמידים, בעיקר למה שהם צריכים אותי ספציפית, אבל מבחינת השיעורים ודברים כאלה, יש לנו מרצים שעושים את זה, והם עושים את זה גם אפילו יותר, מה זה אפילו? הם עושים את זה יותר טוב ממני, כי בסוף תחשוב שכל החבר'ה שהבאתי, כל המרצים, הם כולם בוגרי יחידות טכנולוגיות, ועדיין הייטקיסטים, וחיים את העולמות האלה, וכבר העבירו, יש חלק גם תעודת הוראה, שיודעים כבר ללמד הרבה יותר טוב, ככה שהם נותנים את השירות, אני כמובן תמיד מחדד מיונים, דברים כאלה, תקשורת מה שצריך, אירועי קהילה שאנחנו עושים אחד לחודש לכל התלמידים, שחשוב לי גם באמת לגבש אותם וליצור להם את הסביבה הזו, וככה זה בגדול רץ, לגמרי. אז מעבר לכמובן לנהל ולוודא ולהוביל ולהנהיג, מה העבודה שלך? הרבה שיווק בעיקר, ועבודה גם בפן של הניהול של המחירות. בסוף תחשוב שכמעט כל אחד, כל יזם, תמיד חייב להישאר בכובע
של השיווק. אתה רואה את זה גם אפילו על אילון מאסק, שיש לו כבר את כל העובדים ואלפים וחברות, הוא עדיין תמיד עושה את השיווק של טסלה והוא הפנים, ככה שאני עוד רחוק מאוד מאילון מאסק, אבל העבודה המרכזית זה שיווק, רשתות, הרצאות בבתי ספר שאנחנו מגיעים לעשות, שיתופי פעולה עם עיריות שאנחנו עושים כל הזמן, שחלק גם סבסדו את התוכנית עבור התלמידים שלנו, ובעיקר זה עבודה של שיווק, ועדיין בכובע של ניהול מחירות גם. אני חושב שהחלום והשאיפה של כל בעל עסק מתחיל, או לפחות האלה שרוצים, אתה יודע, להגיע רחוק יותר, והיותר היזמים, זה באמת להגיע למצב שיש להם את הצוות, את העובדים שמנהלים ממש. את השירות, את התפעול, והם, כמו שאתה אומר, מתעסקים בשיווק, באסטרטגיה, בפיתוח, במחירות. ממש. איך מגיעים למצב הזה? וואי, אז קודם כל חייב לדעת, כאילו יש את השלב הזה, שאין לך ביטחון לשחרר את זה למישהו, אבל עד שאתה לא באמת מפנים בדרך הקשה, או המהירה ואתה עכשיו שומע את זה ואתה מפנים את זה, שאתה לא באמת יכול לגדול ולהשפיע ולעזור לעוד אנשים, אם אתה תשאיר את זה אצלך, וזה יהיה גם בסדר גמור, אם מישהו אחר יעשה את זה, טיפה פחות טוב ממך אפילו, ותוכל להגיע ליותר אנשים ולעזור ליותר אנשים, וזה יהיה שווה את זה. אז זה בעיקר, קודם כל, הייתי אומר, המיינדסט של לדעת שזה בסדר לשחרר, וזה בסדר שזה לא יהיה מושלם, ואנחנו כל הזמן משפרים, והבוני תכנים שיש, זה נטו בשביל כל פעם לחדד את ההכנה שלנו, עוד למיונים. קבלים פידבק, משפרים, קבלים פידבק, משפרים, שום דבר לא מושלם, אבל ברגע שאתה יודע לשחרר, רק ככה אני יכול לגדול, רק ככה אני יכול לעזור ליותר, להכניס יותר לקוחות, ובסוף גם לסמוך על האנשים, שקיבלו הכשרה טובה, גייסת אנשים טובים, לתת להם לעבוד, זה בעיקר. ואם הייתי מוריד את זה לקרקע, לפרקטיקה? אז ממש להגדיר, זה תלוי עסק, כן? אבל ממש להגדיר תכלס, מה אמור הנותן שירות לעשות, לדוגמה אצלי זה מרצה, יש לו ממש תכנים, מצגות שהוא צריך להעביר, יש לו מסודר דגשים לכל מצגת, לכל שיעור, לוודא שאני אביא את המאדם הנכון, שיש לו את הניסיון הרלוונטי, ולתת לו איזשהו מודל תגמול שהוא יהיה על זה, ושהוא ירצה להגדיל את זה, ושיהיה לו כיף ומוטיבציה, ופשוט לסמוך עליו. להביא לו את הספר חוקים, זה לא ספר חוקים, אבל להביא לו ממש את המדריך, כן, את המדריך של מה אתה צריך להעביר, איך בנוי לדוגמה אצלך, איך בנוי יום צילום, מה צריך לעשות לפני, מה צריך לעשות אחרי, להביא מישהו שיהיה מבסוט על התשלום שתיתן לו, שיהיה מחובר למה שאתה עושה, לחזון שלך, ולרוץ איתו על זה. מדהים, אחי. בנושא אחר. יאללה. טיולים, ובעיקר טיולי סולו. אין על טיולי סולו, אין על טיולי... כל הפודקאסט הוא רציני, קשור, אין על טיולי סולו. פתאום חיוך מאוזן לאוזן, הברית במצח יצא. ממש. מי שלא מטייל ורואה עולם, ובמיוחד לטייל לבד, לא באמת מכיר את עצמו, ולא באמת חווה את מה שיש לטיול להציע ולעולם להציע, והיו לי מלא פלטות בטיולים, מטיסה שפספסתי ונשארתי לבד בדוביי, ועד לכלב שטיול האחרון בקוסטריקה, הכלב נשך אותי, ויכל להיות לי כלבת, ולא מצאתי חיסון, אז עברתי לפנמה. זה הדבר הכי כיף והכי מפתח שיכולתי לעשות לעצמי, עם כל לפעמים אתגרים שיש בזה, ואני חושב שכל אחד חייב לטייל, חייב. שאלה שרגע מרחפת באוויר, מועדון המתכנתים, 600 יזמים, 600 מתכנתים, איך אתה יוצא לטיולים לבד, כאילו, ואיך אתה מצליח לנתק את עצמך מהעסק? תשמע, הייתי עם לפטופ, זה לא היה כאילו בית זונות, יאללה, לא אכפת לי וזה. מה זה בית זונות? אין כאלה. זה 18 פלוס. כן, זה חופש לי יזמים ל-20 פלוס, כן. כן, באינסטגרם אני לא מקלל, אתה יודע. אבל זה לא היה כאילו, יאללה, לא אכפת לי מכלום. הייתי עם לפטופ פה ושם, אבל בעיקר ידעתי שיש לי מרצה ספציפי גם, שאחר כך גם דיברתי איתו לפני, אתה הולך לקחת טיפה יותר, דברים כאלה, והייתי רגוע שאני בקשר איתו, שמה שצריך הוא פונה אליי, תכף הוא לא פנה אליי, וידעתי שברגע שידעתי שיש צוות שייתן את השירות כמו שצריך, יכולתי לטייל בצורה רגועה, אבל כן הייתי מחובר ברמה כזו או אחרת. אתה מצליח גם לייצר צמיחה בעסק, או שהעסק רק נשאר יציב? שהייתי אז בחול. כן. אז שהייתי אז בחול, היה לי 2 אנשי מחירות, ככה שהעסק לא צמח יותר מדי בתקופה הזו, אבל הוא כן נשאר איך שהוא היה. זה אומר שנכנסו לקוחות חדשים, ונשארנו בעצם בגדילה הרגילה, בקצב הרגיל שלנו, אבל לא הייתי מגדיר את זה כגדילה עדיין.
בוא נגיד שהשאיפה, מה שעכשיו אני עובד עליו, שעוד חצי שנה מהיום שאני אטייל, והיעד הבא זה כנראה יהיה תאילנד, אז כבר תהיה יותר גדילה, והשיווק יהיה יותר מסוסתם, כי בסוף אמרנו שאני עושה שיווק, ושאני בטיול אני לא כל כך שיווקתי. אז זה דברים שעכשיו אני נגיד עובד על לססטם גם את הנושא הזה. עכשיו אני מתלבט אם להיכנס לתחום של השיווק, והשיווק המאומן, או רגע לשאול אותך לגבי למה אתה מטייל לבד. אוקיי, תשאלתי למה אני אטייל לבד, זה יותר לבד. לטייל לבד, אנשים, לטייל לבד. ממומן יש לנו מישהו אחר אחריך. זהו, תשאיר לו את הממומן. אני אשאיר לו את זה. דרך אגב, הרבה מהשיווק שאני עושה הוא דווקא לא ממומן, אני גם מריץ ממומן, אבל האפיק הכי מרכזי אצלי, וזה ככה כל אחד אולי בעל עסק יכול לחשוב על מה אצלו, זה לחשוב איפה נמצא הקהל יעד שלך, איפה הוא נמצא אצלי, במגמות מחשבים בבית ספר. אז הכי אפקטיבי עבורי זה להגיע לכיתה בתוך בית ספר במגמת מחשבים, לעשות להם הרצאה של 45 דקות, ומשם אנחנו מביאים גם הרבה לקוחות. זה כאילו האפיק אפילו הייתי אומר הכי מרכזי, יותר מהממומן שהוא גם רץ ברקע, אבל בסוף אם אתה יודע איפה נמצא קהל יעד ואתה מגיע אליהם פיזית, זה יהיה הרבה יותר אפקטיבי. אין לך הרבה מתחרים, נכון? יש כמה מתחרים, לא הייתי מגדיר את זה כהרבה, לא שוק... אז יש לי פשוט איזשהו רעיון פה לתת לך, שיכול לסתם לך גם את הפן הזה. יאללה, נו. אוקיי, אז אני רגע, איך הגעתי? אז בעצם אתה אומר, אתה רוצה להיות איפה שהקהל יעד שלך נמצא, נכון. אני מגיע אליהם, מעביר להם הרצאות של 45 דקות, לגבי איך מתגייסים ליחידות טכנולוגיות. מסלולים, בדיוק. אני חושב שמשהו מאוד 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 מעניין שאתה יכול לעשות, זה ליצור איזושהי, רגע, לפני שאתה כבר חושב על רגע משהו, ליצור איזושהי, ממש לקחת את ה-45 דקות האלה, לעשות את זה ישירות מול מצלמה ומיועד לכל מי שמגיע למגמה טכנולוגית, פשוט לחלק את זה בבתי ספר, שכל מי שנכנס למגמה, אחרי חצי שנה, לדוגמה, שהוא כבר מחובר, שהוא כבר יודע שהוא רוצה להתגייס ל-8200 וליחידות טכנולוגיות, לקבל את ההכשרה שלך במתנה לגמרי, שעה, שאתה מסביר איך מתגייסים, ממש את התוכן של ההרצאה, אתה מדבר עם בתי ספר, זה החברה שלי, קחו את זה, רק תיקחו את זה שהם ידעו את הדברים הפשוטים, כמובן באמצע ובסוף אפשר להכניס הנאה לפעולה, אם אתם רוצים את המבחנים עצמם, אם אתם רוצים את כל הטכניקות, בואו, אבל אתה נותן להם במתנה שעה, ממש. כאילו באמת במקום של לתת, במקום של לעזור, להגיע לכמה שיותר אנשים, ואז אתה ממנף לך את הזמן דרך תוכן. מדהים. זה דרך אגב, וזה גם נטו המטרה שם. תחשוב שסבא, מגניב, זה מביא לקוחות, אבל תכלס, זה דברים אני ישבתי במגמת מחשבים בגיל 17, ואף אחד לא מדבר על זה, לא הבית ספר, לא הצבא, והם מקבלים מהארצות האלה מלא ערך, על מסלולים, רשימת נושאים, מבחן, לגמרי. כמה שזה יגיע ליותר, זה יעזור ליותר, זה בטוח. מה אתה חושב על הרעיון? רעיון מדהים, אבל מה שאני מעדיף זה, בסוף תחשוב שבסוף הקונספט של להעביר להם את זה בסרטון, אני מתלבט כמה באמת יראו את זה, וכמה יהיה לזה אפקט משמעותי. זה לא במקום, זה בנוסף. כמו לבוא באמת להרצאה. זה לא במקום, זה בנוסף. בנוסף זה מדהים. זה בנוסף. מדהים. יום עבודה, תכתוב לך את התכנים, אתה כבר יודע אותם בעל פה. כן. תמשיך לעשות הרצאות, אבל בנוסף, אתה כבן אדם יחיד, אתה יודע, יכול לעשות בשבוע 2-3 הרצאות, במקביל לנהל את העסק, מה אכפת לך להעיף את זה לעוד 20-30 תיכונים? ממש. לך תדע. כן, לגמרי אחי. זה משהו ששווה להריץ. לגמרי. אוקיי, אז בוא נחזור רגע לטיולי סולו. למה לבד? כן, למה לבד? כי טיול לבד שונה לגמרי, אותו יעד, אותו מקום, בין אם תעשה אותו עם חבר או עם מישהי. כשאתה טס לבד, אתה טס קודם כל עם עצמך, אתה תמיד קשוב לעצמך. בא לי עכשיו לישון, אני הולך לישון, בא לי לאכול, אני הולך לאכול. אני לא צריך לשכנע מישהו לשום דבר, וגם אני הרבה יותר פתוח להכיר את הסביבה, להכיר את תרבויות חדשות, להכיר אנשים חדשים, והחוויה היא פשוט, אתה יוצא בבוקר מהחדר שלך, בדרך כלל ישנים גם בהוסטלים בשביל להכיר אנשים, אתה יוצא מההוסטל, ואתה לא יודע איך ייראה היום, אני אוהב גם לא לתכנן שום דבר. אתה יוצא, אתה לא יודע איך ייראה היום, אתה לא יודע את מי תפגוש, אתה לא יודע מה תעשה, ואני אוהב את הריגוש הזה פשוט. יצא לך? לא, האמת שלא. אני השתחררתי ישר לעניינים. ישר לתוך המלחמה. השתחררתי חודש אחרי 7 באוקטובר, כבר תכננתי, כבר היו לי כרטיסים למזרח, תכננתי תאילנד, לאוס, כל המזרח שם. כן. וייטנאם מאוד רציתי, ומלחמה, אמרתי, טוב, אם אני כבר נשאר בארץ, יש מלחמה, אני אתפוצץ הכי חזק על הפן העסקי, לקחתי ייעוץ עסקי,
שהטיס אותי קדימה. מדהים. ועכשיו אני בתוך איזשהו לופ, בגלל זה נורא מסקרן אותי, הקטע הזה שאתה טס לך והעסק ממשיך, אותי כן. האמת נורא מפחיד, כאילו אתה יודע, לעזוב ולא לשמור על הרצף של העבודה. כן. השאלה היא בסוף גם מה כבר יקרה. אני גם באיזשהו מקום, אתה זוכר, דיברנו על זה שאני יודע שגם אם מחר אני סוגר את מועדון המתכנתים, אני אהיה סבבה. אז כאילו, גם נגיד ואני אעזוב, דרך אגב, אני טס רק ל3 שבועות, זה לא שאני טס עכשיו ללכת לאיבוד בהודו, אבל גם אם אני עוזב ל3 שבועות, וגם אם אתה תעזוב ל3 שבועות, מבטיח לך שזה לא מה שישנה בסוף, האם העסק יצליח או לא יצליח. לא ככה? אני מסכים איתך לגמרי, באמת אחת המשימות שאתה יודע, כלי נורא מעניין, כי לפעמים אנשים, אתה יודע, נופלים לתוך השגרה הזאת ונשאבים וחיים מיום ליום, בלי רגע לתכנן קדימה. ממש. ומשהו שעשיתי ממש, זה תכננתי לי יום מסוים בפברואר, שמתי לי ביומן להזמין כרטיסים לתאילנד, שמתי לי איזה 2.5 סביב פסח, לגמרי, אני מסכים איתך שזה סופר חשוב. מדהים, יהיה לך מטורף. ואני מחכה לזה. בעקבות זה שאני לא עשיתי את זה, לא טיול גדול ולא כל כך יצא לי לטייל לבד, כן יצא לי המון להיות לבד וללכת להרצאות לבד, ואני עושה מלא דברים לבד, אני מבין את החשיבות, אני עושה את זה ברמה היומית ולא עכשיו ברמה השבועית, בכל זאת מפאת הזמן והכל, אבל אני אשאל אותך, מה למדת מזה בצורה מעניינת? אני רוצה שכאילו תלמד אותי, מה למדת מלטייל לבד. אחד הדברים שלמדתי נגיד בטיול האחרון, זה, היה לי גם הרבה לחץ, כאילו, על העסק ומה יהיה, וזה גם, זה טיול שטסתי אליו, שכבר העסק היה יחסית גדול, אתה יודע, זה לא היה בהתחלה, וכבר יש אנשים ודברים כאלה, ותמיד אני הייתי מאוד לחוץ של, אוקיי, עכשיו יש לי את המשימה הזאת, שאני אז בשגרה, יש לי את המשימה הזאת, ביום יום אני ככה. ביום יום, אני חייב את זה ואת זה ואת זה, ומה יקרה אם אני לא אספיק את זה, ואני חייב להיות זמין ודברים כאלה, ושם גם יש פערי שעות, היה פער שעות של באזור 8 שעות, אז גם לא יכולתי להיות זמין לאנשים, ושם למדתי שגם אם לא כל מה שאני צריך לעשות יקרה עכשיו, וגם אם אני לא אעשה משהו, וגם אם משהו יחכה ויתעכב שבוע, שבועיים, לא קרה שום דבר, ולא מת העולם, וחזרתי לפה אחר כך לארץ, הרבה יותר רגוע, שאתה יודע שכאילו... לא יקרה כלום. כן, לא יקרה כלום, שאתה היום חי, גם אני, יש לי את זה לפעמים, כן? אבל לפני זה הייתי חי בתחושה של, וואלה, הכל חייב לקרות עכשיו, העסק וזה, זה. הכל טוב, רגוע. בסוף הבריאות שלנו יותר חשובה מהכל. זה מה שאני הבנתי ואני מבין כל הזמן, ואני מנסה גם להזכיר לעצמי. איזשהו קו מנחה, יש הרבה פעמים שאתה בסופר סטרס, אתה בעומס מטורף, אתה בלחץ, אתה יודע, לקוחות ודברים שאתה רוצה להספיק ודברים שעומדים לקרות, והגוף לא מצליח להחליט, אתה בסופר מטורף, ומשהו ממש שעוזר לי לחשוב, זה פשוט אף אחד לא ימות אם לא יקרה כל הדברים האלה. ממש. יש עליך כל כך הרבה דברים ולקוחות ועניינים ודברים שצריך לעשות ולהספיק, וכספים ועניינים, אבל אף אחד לא ימות. וזה מרגיש באותו רגע כאילו זה כאילו סוף העולם, וזה הדבר הכי חשוב שחייב לקרות. לגמרי, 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 אחי. מדהים. זה, נגיד שתטוס לתאילנד, ותראה ששבועיים וחצי לא היית, והכל טוב, אתה תחזור הרבה יותר רגוע. תטוס עם מחשב, אחי, אין סיכוי. תטוס עם מחשב. איי. סתם לא, עם המחשב זה סבבה, אבל אתה תראה שעדיין אתה לא תעבוד כמו שאתה עובד בארץ, ושיחות מחירה ודברים כאלה, תראה שהכל טוב. מה אתה יכול לספר לנו על ביטקוין? חבר יקר. עכשיו, תשמע, אני לא איזה גאון השקעות ומומחה ביטקוין, אבל אז שהייתי בצבא, ותחשוב שאתה גר אצל ההורים, נשאר לי בנטו מ-37-22 אלף שקל, והבנתי שוואלה, אני צריך לעשות משהו עם הכסף. למדתי בצבא טיפה על השקעות, הייתה לי שם סביבה טובה, לימדו אותי על ספרים, השקעות, התחלתי להשקיע בהתחלה ב-S&P, כל חודש באזור ה-17,000 שקל, ואמרתי אוקיי, חוקר טיפה על הביטקוין, 3 חודשים חקרתי, אמרתי אוקיי, יש פה עכשיו איזה מגמה, שנת 2022, אני רואה שהוא כל פעם יורד 80% בערך 280 ימים, יורד עם ה-S&P, ואחר כך הוא אמור להתאושש. אמרתי אוקיי, אני כמו שהבנת כבר אוהב ריגוש, אוהב סיכונים, אבל גם זה סיכון מחושב. אני בסוף הסתכלתי סטטיסטיקה אחורה, אמרתי דבר כזה, אני לוקח את ההשקעה הזאת מבחינתי, 30% אני שם 150,000 שקל והכל הולך לפח, ו-70% אני שם 150,000 שקל ועושה פי 3. ממש הגדרתי מתי אני רוצה לצאת, שזה היה ב-90,000, וקניתי ב-20,000, שביטקוין היה $20,000, שמתי עליו 150,000 שקל, בידיעה גם, שוואלה, גם, הכל חוזר לגישה, גם אם אני אפסיד, וגם אם כל הכסף ילך, הכל טוב,
אז זה היה לי 8 משכורות, אני מחזיר את זה, תחשוב שאתה יודע שיש לך משכורות קדימה ויש לך ביטחון, לא קרה שום דבר, מוכן לקחת כל יום, לשים 150,000 שקל, ל-30% להפסיד, 70% לעשות פי 3, תן לי את ההצעה הזאת כל יום, אני אקח אותה מחדש, שמתי את זה עליו, וברוך השם, עכשיו אני מתחיל לממש כאילו, מכרתי כבר הכל, יש לי את זה כבר בדולרים, ועכשיו אני מחפש את האתגר הבא, יצא בסוף ש150,000 שקל הפכו ל600,000 שקל בשנתיים וחודש, זה יוצא 406% תשואה, פסיכי, מרגש ממש, וה-S&P גם עלה, אבל לא כזה מרגש, מ-100,000 ל-180,000, משהו כזה. אז מה הריגוש הבא? הריגוש הבא זה יהיה נדל"ן, שאין לי כרגע מושג לגבי נדל"ן, וזה משהו שעכשיו אני לומד עליו וחוקר תוך כדי, וזה איזושהי עסקת נדל"ן עם סיכון כנראה, כי אני לא לקחת סיכון, אבל עם פוטנציאל גבוה, בין אם זה פינוי-בינוי שלא יודעים כמה זמן זה ייקח, או איזשהו משהו על הנייר, אבל רק צריך לוודא שפה, אתה יודע, בסוף, על הביטקוין חקרתי 3 חודשים, וידעתי מה אני עושה ברמה כזו או אחרת, כאן אני לא מכיר בכלל את העולם, ופה אני כבר אקח כנראה איזה מישהו שיהיה יותר רציני, בסוף אתה יודע, אנחנו אוהבים סיכונים, אבל סיכונים מחושבים, ולא עכשיו לאמר כמו על אדום בקזינו, אבל זה יהיה משהו גדול בנדל"ן. תזכיר לי, אחרי הפודקאסט, יש לי כמה לקוחות שמלווה משקיעים, אז אני אשלח לך מספרים שאנשים מעניינים. מדהים. מה רציתי לשאול אותך? רציתי לשאול אותך משהו ושכחתי. זה עוד לא קרה לי בפודקאסט. מלווה משקיעים וזה... מה ההתרגשות? קטע אותי, בטח. מה ההתרגשות? מה זה היה? אני אגיד לך בינתיים... יש לי. יאללה. אבל מה רציתי להגיד? לא, אני איתך. אוקיי. יש דעה רווחת בעולם העסקי, שכש... לא יודע, פה איזה מכה, אז אולי אני אגיד עוד פעם. יש דעה רווחת בעולם העסקי, שהעסק זה ההשקעה הכי טובה. כן. עכשיו, ברור שצריך להוציא רווחים מהעסק, ואתה יודע, גם לייצר איזושהי חיסכון ויציבות, שהעסק לא יהיה המהות, אבל כן אני מהגישה שלי, תשקיע כמה שיותר בסופו של דבר בעצמך ובעסק, וזה מה שייצר לך את התשואה הכי גבוהה. כן. מה אתה אומר על זה, במיוחד כשיש לך עסק? נכון. אז תשמע, אני לא הכנסתי לעסק אף פעם, אפילו לא שקל אחד מהבית. תמיד זה משהו שהיה מתגלגל עם עצמו. זה אומר שנגיד, סתנו משרדים ברמת גן, 15 לפטופים, ציוד, הכל, תמיד גלגלתי איזה חזרה מהעסק. עכשיו, אני מאמין, ודרך אגב, אז ההשקעות שעשיתי בקריפטו ו-S&P, זה היה תוך כדי שעבדתי גם בהייטק, שלא היה לי אז את העסק. אני מאמין שצריך למצוא את השילוב. אני כן חושב שזה נכון להשקיע חזרה בעסק, אבל עסק גם שאתה עובד עליו ואתה רק מכניס לו כסף, ולא נשאר לך משהו להשקיע חזרה, כנראה שיש פה בעיה. אני לא עכשיו הייתי אומר לך, קח 100,000 שקל, שים הכל על העסק ועל עצמך ודברים כאלה, כי יכול להיות שיש בעיה, אולי המוצר לא טוב, אולי התמחור לא טוב, אולי אתה לא מרוויח כסף, אבל אם יש לך עסק טוב, שמייצר לך רווחים, אין בעיה, תשקיע אותם חזרה, תמשוך גם משהו לעצמך, כי אין לזה סוף. אתה יכול להשקיע 100,000 שקל בחודש בעסק, לגדול במחזורים, חודש הבא להשקיע שוב פעם, ובסוף זה יגדל ויגדל ויגדל, אבל איפה בסוף נשאר הכסף לך? יש גישה שגם אומרת profit first, שאתה קודם כל מגדיר כמה כסף אתה רוצה לקחת כל חודש מהעסק, ורק אחר כך מה שנשאר זה לעסק, ואני מאוד מאמין בגישה הזו, כי בסוף העסק הוא פה בשבילנו, אין בעיה להשקיע חזרה, אבל בוא נראה שיש לנו כסף מה שאנחנו רוצים, שאני מגדיר סכום ויש לי אותו תמיד ברזל, וזה הגישה שאני יותר מאמין בה, מאשר להשקיע בחזרה, אלא תמיד גם לדעת מה אתה מושך, ותמיד גם לדעת שהעסק פה הוא קודם כל בשבילך, כי אין לסוף לכמה אתה יכול לגלגל את זה. יש עסקים, סתם דוגמה, שבאמת כל הזמן רצים על להשקיע חזרה, להשקיע חזרה, להשקיע חזרה, מגיעים למחזורים של 100,000, נשארים בלי כלום. יופי, אתה משקיע חזרה, לאן זה מתקדם? אני חושב שזו גישה סופר מעניינת. אני לא יצא לי כל כך, כאילו, אני רק היום, שנה אחרי העסק, באמת מבין את הכוח שיש לדבר הזה, כמה זה באמת חשוב. אני יכול להגיד לך, על עצמי, אני רוצה לעשות איזשהו פרק סולו. כן. אני ממש בשנה, קצת יותר משנה בעסק הנוכחי, ופתאום אני קולט, כאילו, איפה הכסף? איפה הכסף? שנה שאני באמת קורא את התחת. קורא את התחת, אחי, אני לא רוצה יותר מדי להרחיב פה בזה, כי אני באמת רוצה לשמור את זה לפרק סולו. כן. אז אני אעצור פה, אבל כן, זה קורה הרבה. זה מדהים מה שאתה אומר. זה קורה הרבה. אני לא יודע אם הייתי אומר שזה לא נכון, אוקיי? זאת אומרת, אני לא יודע אם
תמיד למשוך רווחים, זה המיינדסט וזה הגישה שצריך להיות, במיוחד בתחילת הדרך. אני חושב שצריך להיות גם וגם, אני לא מדבר איתך עכשיו על למשוך כל חודש, לא יודע, 30-40 אלף, אבל אם בסופו של דבר אתה עובד, ואתה לא יכול למשוך אפילו 5,000 שקל, 10,000 שקל, כנראה שיש בעיה. זה הגישה שאני מאמין בה. מסכים, תחילת הדרך, לוקח זמן, להשקיע בחזרה, אני גם השקעתי מלא בחזרה, והיה תקופה שאתה יודע, עוד היה לי גם מההייטק שנשאר לי, אבל תכלס, יש שלב שאתה, אם אתה לא תבוא ותגיד, אוקיי, עכשיו אני מצליח להתחיל לקחת כסף מהעסק, ואתה תראה גם, ברגע שאתה עושה את זה, תסתכל על ההשקעות אחרת ועל הכל אחרת, ואתה תאריך גם יותר את הכסף. כסף שפשוט נכנס לנו לחשבון, ואנחנו ישר מגלגלים אותו, אנחנו פחות מעריכים אותו, מאשר שזה כסף שירד לי ממה שהייתי אמור למשוך אליי לחיים שלי. אז זה יעזור לך גם להעריך את הכסף, ובגלל זה אני חושב שזה חשוב, אפילו למשוך קצת, אבל למשוך איזשהו משהו בצד, כי אחרת אתה פשוט במשחק של מספרים, ואתה לא באמת רואה איפה זה, לאן זה מגיע. מדהים, אחי. אם היית אני, איזה שאלה היית רוצה שאני אשאל אותך, ומה היית עונה? וואי. איזה שאלה הייתי רוצה שתשאל אותי? איזה שאלה? לקחת את השאלה שסיבכתי אותה יפה ומעניין, ועשית אותה רגילה. ממש. תשמע, למי אנחנו מכוונים לבעלי עסקים? הייתי בסוף רוצה לשאול את עצמי, כאילו למה אני עושה את כל זה? וזה משהו שבעצם אני חושב שכל בעל עסק, כל אחד, במיוחד מישהו שעובד, וכולנו עובדים בהתחלה הרבה ולא רואים את הכסף, בין אם זה שנה, שנתיים, 3, שאיך בסופו של דבר תמיד קמים חזרה מהכישלונות האלה, ומבינים לאן הכל מתחבר ולמה אנחנו עושים את כל זה. שבסופו של דבר, השאלה היא תמיד לכל אחד, למה אתה עושה את מה שאתה עושה, ומתי אתה מזכיר לעצמך את הנקודות האלו. ומבחינתי זה הדבר הכי חשוב והכי שווה את כל הפודקאסט הזה, שכל אחד תמיד ידע להזכיר לעצמו, ואני יודע להזכיר לעצמי, למה אני עושה את זה, וגם אם אני לא אמשוך רווחים שנה, וגם אם אני אכשל, וגם אם זה לא ילך, וגם אם פיתחתי מוצר שנה ואף אחד לא ישתמש בו, הכל טוב, אני יודע מה אני רוצה, אני יודע למה אני עושה את זה, ואני יודע שאני פשוט יגיע לשם. שבסופו של דבר כל אחד ידע מה הוא רוצה להשיג, ידע למה שלא קוראים לזה, ויעשה הכל כמו mother fucker, ויתמיד ולא יעצור בחיים, ואני באמת מאמין בלב שלם, שכל אחד שישקיע כמה שנים טובות, ויעשה את זה בהתמדה, ויעשה את זה נכון, אין מצב שהוא לא יצליח. דניאל חורי. איזה כיף. רגע, לפני שאני מסיים, אני חושב שמה שאמרת כאן, אני חושב שזו תורה, ושזו קו מנחה שבאמת צריך להיות לכל בעל עסק ויזם, ואני אוסיף, ואספר שבאחת ההרצאות שהייתי, מי שהעביר את ההרצאה עשה אקזיט של כמה מיליונים, אני לא זוכר אם עשרות או מאות, ושניגשתי אליו, אמרתי אליו, מה יש לך בראש שהביא אותך לכזאת הצלחה? והוא אומר, תחשוב שהיה לך את כל הכסף בעולם. כל הכסף בעולם, מספרים עצומים בחשבון בנק, היית קם בבוקר ומה היית עושה? חצי שנה אחרי שאתה מתפנן לך. מה אתה עושה? מה מניע אותך? מה אתה רוצה לעשות? למי אתה רוצה לעזור? זה מה שתעשה, זה מה שבסופו של דבר יגרום לך להצליח כמה שיותר. מדהים. איפה אפשר למצוא אותך? איפה אפשר למצוא אותי? ברשתות, דניאל חורי, 8. ולמי רלוונטי להגיע למועדון המתכנתים? בני נוער ששואפים קדימה, שאוהבים מחשבים, שחושבים כבר בגיל הזה על העתיד שלהם, על כסף, על טכנולוגיה, על חופש. זה בגדול המסלול האידיאלי עבורם. ללמוד, להגיע בצבא לשירות משמעותי טכנולוגי, לצאת עם כל הדלתות פתוחות, קחו את זה לסטארט-אפים כמוני, קחו את זה ליזמות, תעבדו בהייטק, תעשו כסף, תעשו השקעות, זה המסלול האידיאלי. אז אם אתם בני נוער לפני צבא, או שאתם מכירים כאלה, שיש לכם אחים כאלה, או חברים כאלה, או הילדים שלכם כאלה, אתם יודעים לאן לשלוח אותם. מדהים. אם אתם רוצים שהם ילמדו ויכינו את עצמם לקראת השירות הצבאי, ולהגיע למשכורות של 37 פלוס מינוס, אז דברו עם דניאל. אנחנו נקבל אותם באהבה רבה, ונדחוף אותם אחרי קדימה שאפשר. אני בטוח. אם אהבתם את הפודקאסט, תנו לנו עוקב, תנו לייק, תדרגו 5 כוכבים, אתם יכולים למצוא אותי באינסטגרם, אור כחלון. ויאללה, לפרק הבא. תודה רבה. אח שלי, איזה כיף שהיית פה. יא אלוף, תודה רבה לך. היה ממש כיף.